שאני חושב שצריך לשים לב, הוא הולך לחפש אתונות. למה בצורה כזאת הקדוש ברוך הוא מסדר שיבחר למלך, דווקא אתונות? אני מרגיש בעיה, אם לא ניקח את זה ככה, אז אני מרגיש בעיה. שמה צריך לעשות את זה בצורה משונה כל כך, הוא הולך לחפש אתונות? אם נגיד אתון, זה הסמל של גאולת ישראל לעתיד לבוא, כמו שכתוב, על המשיח, שהמשיח יהיה, זאת אומרת, על חמור בן אתון. כאילו, בא לומר לנו שזה חלק מגאולת ישראל. כמה שנים שאול שלט על עם ישראל? לא יודע, לכאורה שעתיים וחצי בסך הכל, לכאורה. לכאורה, כך יצא לכאורה, לפי התורה שבעל פה. אני לא יודע אם כל המדרשים מסכימים, אני צריך לבדוק את זה. אני שואל, למה מתחילים אתונות? מאיפה? מה? אתון. כן. למה צריך סיפור כזה שזה יהיה? למה לא, ישר, שמואל, הקדוש ברוך הוא יפגיש אותו ביחד. הייתה טעות במצלמה, צריך להתחיל משם. חלק דת? צריך להיות כל הזמן ככה, לא ככה. זה מראה אותך ככה, הפוך. טוב, אני מתחיל. שמואל פרק ת', נתחיל כך. כתוב פה שהסיפור היה, הוא הולך לחפש אתונות שנעבדו לאביו. יש כאן כיבודיו, יפה. אני לא יודע אם זה בא לומר לנו שהמלוכה באה דרך כיבודיו, או שבא להגיד לנו שהמלוכה באה דרך אתונות. קרה משהו לא פשוט. למה צריך לעשות דבר כזה שהאתונות יעבדו? הוא ילך לחפש אותם, הוא יגיע לשאול, לשמואל, ושמואל ייתן לו את התפקיד של מלוכה. למה צריך ככה לעשות? או כדי לומר לנו שבזכות כיבודה הוא מקבל את זה, או שזה בא לומר לנו, בזכות האתונות הוא מקבל את זה. בזכות האתונות? כן. זכות. אתונות, לא, אני אסביר גם, אתונות זה מסמל אצלנו את המשיח. חמור ואתון. בלעם רוכב על אתון. שמשון מכה את הפלישתים באלף איש, מכה אותם. אמה אומר על ילקוט דם לא עז, עם הלחי של בלעם. עם הלחי האתון של בלעם דווקא. זה מעניין מאוד הנושא הזה של החמור. אבל משיח רכב על החמור, לא האתון. כתוב חמור בן אתון. ויצא לי דבר מאוד מעניין בהיסטוריה. מאוד מעניין בסוף. אם אנחנו מדברים על האתון ועל החמור, עבדי יוסף הגימטריה שלו זה חמור, ושרה שנירר זה יוצא הגימטריה של הבן אתון. מי? בן אתון. אחד עשה את המהפכה בארץ ישראל, עבדיה לגברים, ושרה שנירר לנשים. גאולת ישראל זה כשעושים תשובה, נכון? עבדיה עשה את אחד מהמהפכות הגדולות. עוד יוסף חי, כן. עוד יוסף חי זה גימטרי חמור. עוד יוסף חי זה גימטרי עבדיה יוסף גם. ובין אתונות זה גימטרי שרה. שרה שנירר עשה את המהפכה הגדולה אצל הבנות. מה היא עשה? בית ספר. אשתו? לא, שרה שנירר. לא מרגלית. שרה שנירר. אישה שעשתה את המהפכה הגדולה בעם ישראל, לקראת המשיח. מה היא זה עשתה? עשתה את הבית ספר דתי. עד אז לא היה בית ספר דתי. גם האישה של עובדיה? לא של עובדיה. אישה אחת לפני 100 שנה עוד מעט זה יהיה. לפני 100 שנה היא עשתה את זה, את הבית ספר הראשון. כן, וגם אשתו עשתה... זה, היא לא עשתה מהפכה, אני מדבר על המהפכה שעשתה. לפני, שרה שנירר עשתה... ואיזה מהפכה עשה רב עובדיה יוסף? מה? עובדיה יוסף עשה, יחזיר בתשובה את הספרדים.
בלעדיו תנועת ש"ס לא הייתה תנועת ש"ס מה שהיא עשתה. הייתה צריכה, היא מנהיג. הוא היה מנהיג של תנועת ש"ס שעשתה את המהפכה הגדולה. זה מעניין, הוא חמור והיא אתון. כי כתוב שהמשיח צריך לרכוב על החמור ועל האתון, שהוא בן של האתון. ואני, כל מקום שכתוב חמור, יש לזה השלכות למשיח. אפילו שכם, בן חמור, מה שעשה עם דינת לדבר הנורא הזה, יש שם חלק של המשיח. כן. נולדה מזה אסנת, שהתחתנה עם יוסף. אבל משיח לא הבוא מיוסף. אבל משיח בן יוסף זה חלק מהגולה. לכן פה אני מסתכל על שאול, על האתונות של שאול, כאילו זה אתון. אני מסתכל כל פעם חמור, אפילו תסתכל, אמריקה עזרה לנו הרבה להקים את המדינה, נכון? איזה מפלגה? של אמריקה. של אמריקה עזרה לנו בהתחלה הרבה מאוד. רפובליקה? לא, דמוקרטים. מה הסמל של הדמוקרטים? חמור. כן? כן. הרפופולרים זה פיל. על זה כתוב בגמרא, שפיל, מי שרואה פיל בחלום, הרי כתוב, היינו כחולמים, ושוב השם שיבת ציון היה כחולמים. אז כתוב בגמרא, שאם אדם חולם על חמור, זה סימן יחכה לגאול למשיח. רואה את הפיל, זה לא טוב. אבל אם הפיל יש לו הוקף, אז יהיה לו פילי פלאים. כשהדמוקרטים נהיו יותר רציניים, אז התחילו לתמוך בנו. יש פיל וחמור, זה לא סתם. כל דבר יש לזה סמלים ושזה מדהים. לכן גם כן חמור, משה רבינו צריך להרכיב על חמור, משיח צריך חמור. גם זה קצת מעניין אותי, אני לא יודע מי... הצנחנים שנכנסו לעיר עתיקה בששת הימים, הגימטריה שלהם זה גם כן חמור. צנחנים? צנחנים. אלה שכבשו את העיר עתיקה, החיילים שכבשו את העיר עתיקה זה היה צנחנים. אז... צנחנים זה מיאש. כן, הם כבשו את העיר עתיקה. השם שלהם צנחנים בגימטריה חמור, זה לא פשוט. הר חומה זה חמורה, חמור. כל מיני מקומות אתה תמצא את החמור. עכשיו גם כן. מה השם של המלחמה עכשיו? צוק איתן. איך? צוק איתן. איתן מה זה? אתון. אתוני. אתון עם יוד. כל דבר שיש לזה קשר לאחרית הימים, אני מוצא שם את החמור. כי חמור זה יששכר, זה עיקר, תורה. איך בא יששכר לעולם? גם עם חמור. החמור של יעקב עשה קולות, אז ידע לאה לצאת לקראתו. כל העניינים האלה של חמור זה סימנים של משיח. דרך אגב, חמור הוא במה הכי פיקחית, אתה יודע, לא כמו שחושבים, שאחד צועק לשני, אתה חמור, זה בא לזלזל בו, זה טעות, חמור הוא במה הכי חכמה. וגם קשה. עקשן. עקשן? עקשן, כן. לא יודע, לכן אני מסתכל כאן, אני מתלבט לדעת אם זה כיבוד אב או בגלל שזה חמור. חמור, מה המובן? לא, חמור זה בא להגיד חומר. שאדם מתגבר על החומר שלו, איזה הוא גיבור, כובש את יצרו. זה גם כן חלק מן הביטוי של חמור, כובש את יצרו. אדם כובש את יצרו זה החמור. חומר. ויחבוש את חמורו. אבל הסמל... אתה רואה, בלעם הלך לספר לנו בסופו של דבר על המשיח. אז על מה הוא רוכב? על אתון. כן, אבל הסמל של יהודה, שבט לוי, זה ארי. ארי, ודאי. אבל יש גם... יש נחש, יש חמור ויש אריה. הסימנים של גאולת ישראל, גור אריה יהודה, גור אריה זה גימטריה משיח בן דוד. דן גם כתוב עליו גור אריה.
זה מעניין שבמלחמת ששת הימים נכנסו לעיר עתיקה הצנחנים שהסמל שלהם זה דן, נחש, שמשון, והפיקוד זה אריה, הפיקוד המרכז זה אריה, יהודה. אפילו סמלים כאלה יש להם משמעות. אם היא תסתכל... חמור זה יוסף? מה? חמור זה יששכר. יששכר. של הלמוד התורה. כי כתוב, אין לך בן חורים אלא מי שעוסק בתורה. החירות האמיתית תבוא לעם ישראל דרך תורה. יששכר. מה המובן? זה כל שבט יש לה... לא יודע. וגם הצבע של הדגל שלהם. אני לא יודע. אני יודע רק על דן כתוב שהוא נחש. ויהודה אריה, ושניהם יש להם גור אריה. ושניהם גימטריה משיח בן דוד. זה מעניין שכשכבשו את ירושלים, שחררו את ירושלים, הצנחנים שיש להם את הסמל של הנחש, וגם הפיקוד המרכז זה סמל של אריה, של יהודה. נצח יהודה יש לו מה? אריה. מה? נצח יהודה. טוב, היה לה, כן. נכון, אריה. כן, אריה. כי יהודה זה אריה. אז פה, ולכן, לא, זה גם מעניין שאחר כך כשנגיע לדוד, אז תראה כמה זה מעניין. הוא נלחם נגד אריה. כי אנגליה גם כן סמל של אריה. אז אנגליה מצד אחד קרבה אותנו לגאולה, מצד שני היינו צריכים ללחם נגדה. היא נתנה לנו את המנדה, את הצעת בלפור, ובסוף היא חזרה בה והיה צריך ללחם נגדה. דוד המלך נלחם נגד אריה. הוא היה אריה והוא נלחם נגד אריה. טוב, לא עוד נושא. אני שואל כאן, למה בא בצורה כזאת? אז יש לי או שהכוונה שזה היה בגדל החמור, להסביר לנו שכל דבר שקרוב קשור לאחרית הימים, לגאולת ישראל, כאן זה התחלה של גאולה, הרי דוד המלך נהיה חתן שלו. אז או כיבודיו, מדוע כיבודיו? כיבודיו. כתוב במדרש, שאנחנו לא יכולים להיכנס לארץ ישראל עד שהזכות של עשיו על כיבודיו שלו. ולכן אני חושב שפה מדובר על הכיבודיו של שאול, שהוא גם כן ראוי למלך, כי יש לו כיבודיו, כמו עשיו. ואני אסביר לכם דבר מדהים, אתה לא יודע אם אתה מכיר את ההיסטוריה של רוסיה. רוסיה הקומוניסטית לקחה לגנדה, או שזה היה מציאות או שזה היה לגנדה, אני לא יודע. סמל של ילד שבגד בהורים שלו. וכך הנחו את כל הנוער של רוסיה. להלשין על האבא, אין כיבודיו. כי רוסיה הייתה חזקה מאוד בכיבודיו. כמו שכתוב בגמרא, ששאלו את רב לזר, עד היכן כיבודיו, אמר להם, לכו לדמה בנתינה, הוא היה רומאי שתלמדו ממנו איך לכבדיו. שלח אותם מהגוי ללמוד. אז כדי שהזכות שלהם יתבטל, הקדוש ברוך הכניס להם בראש שיגעון, וקורצ'וב כשעלה לגדולה הוא זרק ראשון את הפסל שלו, במין שזה הרס את רוסיה. החינוך נגד ההורים זה טיפשות שאין כמוה. הקומוניזם חינכו כל הזמן את הילדים נגד ההורים, על שם פאבליק מרוזוב קראו לו, לאותו ילד כאילו שהלשין על אבא שלו. אז לכן אני מתלבט אם פה מדגישים את החמור, שזכות החמור אנחנו זוכים לגאולה, או זכות הכבדיו. לכן אני מתלבט, ככה אני רוצה לפרש את הסיפור, אחרת הסיפור הזה לא מובן לי. למה צריך בצורה משונה כל כך עם סיפור? הקדוש ברוך הוא יכניס בראש לשמואל לך כמו שהוא הלך לדוד. אתם יודעים. שמואל הלך לדוד, ישירות ללכת אל דוד. למה פה צריך להביא את שאול אליו? שילך אליו. כמו שהוא הלך לדוד, הקדוש ברוך הוא ציווה עליו ללכת לדוד, אז גם פה.
אני מאמין שההערה שלי נכונה. אחרת אני לא מבין את כל הסיפור פה. הבנתם את הסיפור, מה שאני רוצה כאן. או שאני רואה כאן את ההדגשה לאתון, לכן יש כאן סיפור עם אתונות. ואיפה עוד יש לי אתונות? יש לי כמה פעמים אתונות. או חמורים או אתונות. אחיתופל גם כן שם, ירבוש את חמורו. יש שם, הם מביאים לדוד כשהוא בורח מאבשלום. ציבה מביא לו חמור. יוסף שולח לאבא שלו 10 חמורים ו10 אתונות. אומר המדרש, למה כל מה שאני חושב על החמור זה בגלל המדרש הזה. יוסף שלח לאבא שלו 10 חמורים ו10 אתונות. אומר המדרש. אומר המדרש, הוא בא להסביר לאבא שלו, אתה לימד אותי את הסוד של החמור למשיח, אני שולח לך את סוד האתון. משהו כזה. שם אני למדתי שאיפה שכתוב חמור ואתון צריך לחפש את המשיח. כי כתוב שם מפורש, אומר ילקוט ראובני, מביא מהזוהר, שיעקב לימד אותו את סוד החמור ויוסף אומר לו, אני שולח לך את האתונות. יש עוד סוד באתון. עוד סוד של הגאולה שהולך דרך האתון. לכן אני מאמין שהחשבון זה גם עוד יותר, אני אומר, כששמשון היכה את החמור עם החמור 1,000 איש, הסתכלתי בגימטריה של 1,000 איש, זה מאוד מעניין. מספר 1,000 זה גימטריה דוד, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. שניהם ביחד זה עושה 1,000. שם כתוב שהוא היכה בדיוק 1,000 פלישתים. לכן אני חושב שגם מה שקורה עכשיו עם הפלישתים זה קשור למשיח תמיד. כל הזמן יש לנו צרות עם הפלסטינאים. זה לא רק ישמעאל. פלישתים זה משהו. מה? הזוהר אומר שפלישתים כאילו יקומו לתחייה. כתוב, מה שנבואה שכתוב עלי פלשת את רואה בתהילים, אומר הזוהר זה לימים. מישראל, מערביה, מאיראן, זה לא ממש פלישתים. מה? הם ערבים, לא פלישתים. נכון, זה הפלא כאן, שהם קוראים לעצמם פלישתים, כי הזוהר אומר שיהיה לנו פלישתים. יש פלישתים ויש פלשתינאים. אין פלישתים, פלישתים מתו מזמן, אין. כן, אין. אבל זה מעניין שהם קוראים לעצמם פתאום כאילו נולד מחדש, כדי לקיים את מה שכתוב בתהילים, עלי פלשת את רואה. לכן אני פה על שאול, אני מחפש או זה או זה, אני, אחרת קשה לי להבין את כל הסיפור הזה. למה צריך את כל זה? למה לא ישר? כמו שהולך לדוד להמליך אותו, תלך לשאול להמליך אותו. למה צריך לעשות את כל הסיפור המשונה הזה? אבל אם אני צודק, אז זה יפה מאוד ההסבר. רצו להדגיש כאן גם את האתון וגם את הכיבודיו. כי שני הדברים האלה צריכים, הזכות של עשיו מפריע לנו. כתוב, אני אגיד לך למה, אתה זוכר את רש"י בחומש בראשית, יש כאן חומש בראשית, תן לי רגע. יש. תן לי רגע חומש בראשית. אני אקרא לך מהתנ"ך, אבל רש"י זה יותר טוב. אם יש לך רש"י זה יותר טוב. כתוב כך. ותשמע אותו מה שאני אומר, גם מה שכתוב. ואלה המלכים אשר הלכו בארץ אדום לפני מלך מלך לבני ישראל. שאול זה המלך הראשון. אז כאן כתוב שהם לפני, הם אחר כך שמונה היו כנגד קדם ממיד יעקב, הראשון היה שאול,
כנגד המלכים של של עשיו שאול. אם עשיו זה כיבוד אב, אז מוכרח להיות שגם שאול יש לו כיבוד אב. וזה עוד יותר אני מציין. המדרש אומר שם בפרשת דברים, רב לכם סוב, יש לו הרבה זכויות לעשיו, לכן הוא מפריע לכם להיכנס לארץ. יש לו זכות של כיבוד אב. תשמע, יכול להיות שאמרנו היום יסוד גדול בפירוש כאן. אני מאמין שזה קרוב לאמת. יש כאן כיבוד אב ויש כאן חמור, שני הדברים.